אומרת התורה הקדושה, פן יש בכם איש או אישה, או משפחה, או שבט, אשר לבבו פונה היום מעים אדוני אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים מהם. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. והיה, בשומעו את דברי העלה הזאת, העלה זה שבוע, משה רבנו משביע את עם ישראל, לשמור את התורה, וכל הכללות האלה ירבצו על מי שלא ישמור את התורה. מי שלא ישמור אחד מדברי התורה. ארור. רבותיי, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו למור. שלום יהיה לי. לי זה לא יקרה. כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרווה את הצמאה. מילים, רבותיי, שלום יהיה לי. מה הוא אומר והתברך בלבבו למור? הוא מתברך בלב שלו. אני יש לי לב טוב, אחשני, יש לי הלב שלי נקי. שאלת כל השכונה איזה בחור טוב אני. תספרו לך עליי. מה קשור בחור טוב למצוות? בוא נאמר, לו יהי כי דבריך שאתה באמת בחור טוב. מה זה בחור טוב? בבן אדם לחברו? ומה עם בן אדם למקום? אתה שומר שבת. ואם אתה כבר חושב שאתה שומר שבת, אתה שומר אותה כהלכתה. אתה לומד הלכות שבת? אכפת לך מהשבת? אכפת לך מכבודה של השבת? אתה כבר שומר שבת כהלכתה, אתה מביא הבית העיתונים שאסור לקרוא בשבת, וזה חילול שבת, וזה אסור לקרוא אותם אפילו ביום חול. רבותיי, לקרוא בשבת, לא כל דבר מותר לקרוא. ממצוא חפצך ודבר דבר שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. הגמרא אומרת, בקושי התירו שאלת שלום בשבת. רבי שמעון בר יוחאי, אחי, הגמרא אומרת, אביה להי סבתא, שהייתה מדברת בשבת, היא אומרת לה, סבתא, שבת היום. אסור לדבר הרבה. אז מה זה שבת? זהו, לא מדליקים אור, לא. איפה שבת שלנו? התפילין, איך הן נראות? כשירות, לא כשירות, מונחות במקומן, לא מונחות במקומן. האם אכפת לנו הדברים הללו, חבר'ה, זה חלק ממני, אני מרגיש מצווה מלשון צוותא. זה אני והוא, אני מחובר למצווה, צוות, ביחד, לא עוזב. עושה מה? והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי. בואי נא לשרירות ליבי אליך, הלו, אני אומר לך, והתברך בלבבו, יש לי לב טוב, עזוב אותך מהכל, עזוב, הרב הכי גדול בן ברק אין לו לב כמו שלי. יש לו מזל שאין לו לב כמו שלך, הוא היה נפח לבבון. איזה לב יש לך? אם היה לך לב, היית עובר על דברי הבורא התברך? איך אתה מצייר את אבא שבשמיים שאתה לא שומר על המצוות שלו? איך יכול להיות דבר כזה? שימו לב רבותיי למילים הבאות, זה הכי מפחיד בעולם. והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה, כי בשרירות ליבי אליך, אני אעשה מה שאני רוצה. למען שפות הרווה את הצמאה. אני רוצה ליהנות, אני רוצה... שימו לב המילים הבאות רבותיי, לא תמצאו אותם בכל התורה, תחפשו כן. בלעדי, לפחד של שבוע שלנו. שימו לב, לא תמצאו את זה באף מקום. לא יובה אדוני סלוח לו. כי אז יעשן אף אדוני וקנאתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה. הכתובה בספר הזה, כל הכללות. הוא מחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר הזה. שמעתם? אתם לא תראו כזה נוסח בחיים שלכם. כעס כזה קדול של הקדוש ברוך הוא, מה קרה? לא תראו רבותיי שאנשים עבדו עבודה זרה, כתוב כאלה מילים. אני אומר לכם, תחפשו בתורה, אנשים שעובדים עבודה זרה, לא תמצאו ביטויים כאלה. לא תמצאו אנשים שמגלי עריות כאלה ביטויים. פעם אחת אתם תמצאו את זה. על אותו אחד שבא עם הסברים ואידיאלוגים להסביר את שיטתו. יש לו משנה ארוכה בשיטתו. אח שלי, מותר. אל תדאג, עליי. מה עליך?